חזרנו. בדיקה רפואית המבוססת על טכנולוגיה ישראלית חדשנית מאפשרת למדוד את גילו הפיזי של המטופל, שאינו בהכרח גילו הביולוגי. עלינו צריכים עונה בדיקה זו, נדבר עם חורש דור חיים, שהוא פיזיולוג קליני ומנכ"ל מרכז O2 שבחסות בית החולים הדסה. חורש, תגיד לי, מהו גיל פיזיולוגי? מהו גיל כרונולוגי? אנחנו תמיד נוהגים להסתכל בהרצה על אותו אדם שצועד באלפים לידינו עם זוג מקלות, בן 85, ועוקף אותנו בסיבוב, ואנחנו שואלים את עצמנו איך הוא עושה את זה. אנחנו צעירים הרבה ממנו, או על אותו נשיא מדינה שבן 90, ומסתכלים עליו בהרצה איך הוא עושה את זה, איך הוא נודד במדינות, טס את הטיסות, ואנחנו מותשים בצורה... איך הוא חושב? בוודאי. איך הוא מרצה? איך הגוף שלו עובד? מה שמלמד אותנו שיש פער מאוד גדול בין הגיל הפיזיולוגי לבין הגיל הכרונולוגי. והפער הזה הוא בעצם היכולת שלנו, של המערכות שלנו לתפקד. רק נגיד, הגיל הכרונולוגי זה תעודת הזהוי שלנו, מתי נולדנו. נכון. אני יכול להיות בן 80 ולהיות, לא להיות, או להיות מאוד מאוד זקן, ואחר בן 20 יכול להיות זקן ויותר מאחד בן 80 בהתנהלות שלו. בהחלט. והגיל הפיזיולוגי הוא בעצם גיל תפקודי. עד כמה כל אחת מהמערכות בגוף שלנו, כל אחת ואחת מתפקדות, ואם היא מתפקדת בצורה מספיק טובה. אפשר לחלק את המערכות למערכות שונות. אנחנו יודעים שאם מערכת לב מתפקדת היטב, אנחנו יכולים לעשות פעילות אירובית ברמה יותר גבוהה. אם מערכת הריאות מתפקדת יותר טוב, אנחנו נשמים יותר טוב. השרירים חזקים יותר, כנ"ל. מערכת האור נראית טוב, אז אנחנו נראים צעירים חיצונית, אבל מה קורה באמת בתוך הגוף שלנו? ואת זה אנחנו רוצים לבדוק במערכת שיכולה לבדוק את הדברים האלה, ובאמת לנטר כל אחד מהמערכות שלנו בצורה טובה יותר, ולתת את התשובות מה כדאי לעשות טוב יותר בשביל לשפר ולהצעיר את המערכות שלנו. למה זה באמת חשוב מבחינה רפואית? אחד, אנחנו רוצים לתפקד יותר טוב. כולנו רוצים לתפקד טוב. הסיבה השנייה, אנחנו רוצים למנוע כשלים במערכות, כי אם אנחנו נדמה את גוף האדם בעצם למכונה, אז אם ניקח את הרכב שלנו ויהיה לנו סתימה במערכת הדרך, אז ניתקע עם הרכב, ניקח אותו למוסך, נתקם, נמשיך לנסוע ברכב. במידה וזה יהיה סתימה בכלי הדם שלנו, התוצאה יכולה להיות תוצאה עוד יותר שלילית וגם בלתי הפיכה. אוטם מוחי, אוטם לבבי, ואנחנו רוצים למנוע את זה מבעוד מועד. אז איך באמת אפשר לבדוק את זה? אז אנחנו עובדים עם מספר מערכות. המערכת הראשית היא מערכת שהיא פיתוח ישראלי, סטארט-אפ ישראלי, שבעצם בודקת את מערכת הפיקוד שלנו, את המנצח על התזמורת של הגוף. זאת היא המערכת האוטונומית שנשלטת... מערכת העצבים האוטומטית, האוטונומית. נכון. והיא נשלטת על ידי מרכז המוח, אבל היא באה לידי ביטוי עם כל החיישנים שנמצאים בגוף. ואם אנחנו יכולים להסתכל על המערכת הזאת ולהבין ממנה מה קורה בתיאום בין המערכות, אנחנו באמת נוכל להבין טוב יותר איזה מערכות כושלות, וכמובן איך למנוע את זה. החברה הישראלית שפיתחה את הבדיקה על המערכת האוטונומית, לב-אל, שהבדיקה נקראת Heart Trends, היא בעצם בודקת את השונות בקצב הלב, ועל פי זה מלמדת אותנו אם יש איזושהי בעיה במערכת הפיקוד הזאת. בוא תראה לנו דוגמה, איך בודקים את זה? הבן אדם מתחבר להולטר, שזה מכשיר שבעצם בודק את קצבי הלב במשך שעה, בדיקה לא פולשנית. ובמהלך הבדיקה הזאת הוא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, יכול ללכת לשתות קפה, לאכול משהו, וחוזר לאחר שעה. אנחנו לוקחים את הדיסק של ההולטר, מכניסים אותו לתוך מערכת ממוחשבת שמחוברת לאלגוריתם מתמטי, ומיידית מקבלים את התשובה מה רמת הסיכון שלו למחלות לב וכלי דם, ונמצא במחקר מולטי-סטאדי של מספר מרכזים בארץ, שהבדיקה הזאת אפילו יותר מהימנה מבדיקת מאמץ. כן, אבל אם אדם הוא אדם בכושר גופני, והוא עושה פעילות גופנית כל הזמן, מן הסתם הלב שלו יפעל יותר טוב מאשר אדם שהוא יושב כל היום במשרד. האם זה חלק שאתם לוקחים אותו בחשבון? האם תבוא ותגיד לו אחרי הבדיקה, תשמע, אתה צריך לעשות פעילות גופנית? זה כל אחד יודע. זה נכון שיש קשר סטטיסטי בין תפוקת הלב לבין הסיכון, כן, בין הסיכון למחלות לב וכלי דם, אבל אנחנו יודעים שיש גם אנשים עם רמת תפוקת לב גבוהה ועם כושר גבוה שיכולים לקבל אירוע לבבי ויש להם טרשת עורקים.
אז אנחנו יכולים באמת גם במצבים האלה לזהות מצב של כשל ותגובה לא טובה במערכת האוטונומית, שהיא כביכול איזשהו אות מסוים שמאותת לנו נורת אזהרה, שמאותת שמשהו במערכת שלנו לא עובד כמו שצריך. אבל מחוץ לצד של המערכת האוטונומית אנחנו בודקים עוד מספר גורמים נוסף. כן. אנחנו מסתכלים על התפקוד המטאבולי. אנחנו יודעים שאחת הסיבות בעצם לבלאי זה גם סינדרום מטאבולי, והוא גורם לבלאי בכלי הדם, הוא גורם לסוכרת, יתר לחץ דם, והרבה מאוד דפוסים נוספים שאנחנו רוצים למנוע אותם. אז אנחנו יכולים להסתכל על... השמנה, לחץ דם, שומנים בדם, סכרת. בהחלט. אז אנחנו רוצים בעצם לראות מה גורם למידה של השמנה, ואנחנו בודקים את התפקוד המטאבולי של הבן אדם, את קצב חילוף החומרים שלו, את היעילות של הפקת אנרגיה, כן, אם המכונה האנושית שלנו מפיקה אנרגיה בצורה טובה ויכולה לרזות כמו שצריך, ואז אנחנו יכולים לתת לו גם מרשם מותאם לדיאטה מותאמת. ואת זה איך אתם עושים את הבדיקה המטאבולית? הבדיקה המטאבולית מתבצעת גם אצלנו במדע הפיזיולוגי, היא לא פולשנית, היא לא דורשת איזשהו מאמץ מיוחד, הבן אדם שוכב על מיטה, ותוך כחצי שעה אנחנו מקבלים את הנתונים על היעילות האנרגטית שלו, היכולת שלו בעצם לנצל חמצן בצורה יעילה. אנחנו משלבים בבדיקה שלנו עוד מספר פרמטרים גדול שאני... כלומר, זה לא בדיקה אחת, אלא זה מספר בדיקות שנותנות בבת כל של מערכות שונות, שנותנות את כל הפרופיל כאילו. נכון. מתי לאחרונה הגענו לרופא שלנו והעריכו לנו את כוחות השרירים שלנו, או את הגמישות שלהם, או את החיוניות שלהם, את יכולת ההפקה של האנרגיה שלנו, את הסבולת שלנו. בעצם אלה כולם מדדים תפקודיים של המכונה. כל המדדים האלה נכנסים ביחד למערכת של מחשב על, שהיא מערכת שנקראת Body Age, שזה פיתוח חדשני שמאפשר באמת גם על ידי אנליזות שונות, מתמטיות וסטטיסטיות, לנתח את התפקוד של כל הרכיבים במכונה האנושית, ולראות איפה הם הכשלים במכונה האנושית, ואז להציע גם טיפול שיצעיר אותנו. הוא ממש מציע לנו טיפול שיצעיר אותנו, הוא אומר לנו שאנחנו צריכים להוריד את רמת הכולסטרול הרע שלנו בכך וכך יחידות, ולהעלות את הכולסטרול הטוב שלנו בכך וכך יחידות, שאנחנו צריכים לשפר את הכוח הגס שלנו בצורה כזאת או אחרת, וכל דבר כזה יצעיר אותנו במספר שנים. ואז אנחנו יכולים ללכת עם מרשם הביתה, לפעילות גופנית, לתזונה נכונה, ואפילו לטיפול תרופתי מדויק וטוב יותר, שענה על השאלה איך אנחנו משפרים את התפקוד שלנו ואיך אנחנו נהיים צעירים יותר. והבדיקה הזאת איפה נעשית? אני מניח שהיא לא בסל, כי זה משהו שהוא התחלתי וסטארט-אפ, נכון? נכון. הבדיקה הזאת נעשית בהדסה הר הצופים, במרכז O2, שהוא מרכז לשינוי אורח חיים, שמאפשר לנו באמת לעשות שינוי עם צוות רב-תחומי שגם יכול ללוות את האנשים לאחר מכן. כן, עכשיו, כשאתה מקבל את המטופל, כל הסט של הבדיקות, כולל הבדיקת לב ובדיקת חילוף החומרים וכל הבדיקות הנוספות, כמה זמן לוקח? אדם בא לכמה שעות אדם בא בבוקר, יוצא בערב עד שהוא מקבל את התשובה? זה לוקח כשעתיים, כן. פלוס מינוס. אנחנו באמת משתדלים שהבדיקות לא יהיו מציקות, יהיו נעימות באופן יחסי, לא פולשניות. לא פולשניות, כן. ותוך שעתיים הוא יכול לקבל את התשובות. אתה יודע מה הבעיה? הבעיה היא שהרבה אנשים רוצים לדעת, הם יודעים, השאלה היא לשנות. השינוי זה כבר דבר שלא תלוי בזה. אבל אם אדם יודע שיש לו גיל פיזיולוגי יותר זקן מהגיל הביולוגי שלו, הכרונולוגי שלו, זה אולי מפחיד אותו. אם הוא יודע שזה יותר צעיר, הוא יכול להיות שאנן. נכון. הנושא של שינוי הוא אחד הנושאים, אני חושב, הקשים ביותר, שאפשר לדבר עליהם עוד הרבה מאוד תוכניות. אבל אנחנו לשם כך באמת משתדלים לעזור ולסייע לאנשים, להעמיד בפניהם צוות רב-תחומי שכולל דיאטנים, כולל פיזיולוגים, כולל מאמני כושר, שיכול לסייע להם באמת לעשות את השינוי הזה ולוות אותם. אין ספק שזה שינוי מבורך ואין ספק שזה סטארט-אפ מדהים, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה לחורש דור חיים ותודה לכם הצופים בבית. סיימנו להיום.